אצלן ה-19, שוט 8, טייק 6. אה? יוצא ממש... אילן, אני לא צריך לקום בכלל. אני חוזר ללמוד, זה הדיבור שלך. קל לתנות עכשיו. שחקנים מוכנים? שחקנים סט? כן. 3, 2, 1. אתה תוקע אותנו פה בלי במאי. זה הרעיון שלך בכלל. שקט בחוץ! נריה, לך שב שם בקיוסק, תדבר איתם בנחמדות, בווליום מילימטר, שידברו איתך בטוב עליהם. שנייה, שנייה. 3, 2, 1, אקשן. אני חוזר ללמוד. מה עובר עליך? פיקאפ, חזרה, נשימה עמוקה. שלוש. שלוש, שתיים, נשימה, נשימה, נשימה. זה כמו אימא שלי. שמואל, תנשום. היה שכם, השכם, השכם, השכם.